כבר 14 שנים שאנחנו מספרים לכם על מטפסי המדרגות הטובים בארץ שעולים את מגדל עזריאלי בשבע דקות. אבל הפעם החלטנו לגוון, בדיוק כמו מרוץ המדרגות שהתקיים השנה בלילה. בתחרויות אנחנו רגילים לראות את בני הנוער מזנקים ראשונים, הפעם החליטו לתת את הכבוד לנוער מסוג אחר. בן כמה אתה? בן 90. מוסינזון טיפס לא פחות ב-54 קומות ב-18 דקות, וזה זמן שלא אמור לבייש אדם ממוצע בכושר סביר שצעיר ממנו גם ב-60 שנים. הספורט האירובי שלי על יד מדרגות. אני כל יומיים, פעם ביומיים, עולה 90 קומות. איפה אתה עושה את זה? בדיזינגוף סנטר יש 32 קומות. אני עולה 30, יורד במעלית ועוד פעמיים. 90 קומות לוקח לי 30 דקות. אני ידעתי שזה יהיה 18 דקות. אני עושה את זה כבר שנה. אני שנים הייתי על תרופות של לחץ דם גבוה. לפני שנה זרקתי את התרופות, התחלתי מדרגות, ומאז 120. לחץ דם 120. בלי תרופות בכלל. מסתבר שהתיאוריה של האיש המופלא הזה הגיעה לעוד כמה אנשים, כולל ספורטאים אולימפיים ומתאמנות חובבניות. האמת שזה אירוע מדליק, ואף פעם לא הייתה הזדמנות לעשות את זה. תמיד זה נכנס ככה בתקופות שאתה לא יכול להרשות לעצמך לצאת מהתוכניות. האימונים מתחילים בערך כחודשיים לפני, אנחנו, מי שמובילה את הקבוצה הזו בחורה בשם עירית שריר, היא עושה את זה בהתנדבות מלאה, באפס רווחים ו-100% תמורה. יותר קל לשכנע אנשים לעשות מדרגות, זה סגור, זה משהו שאתם מכירים, זה לא משהו שאף פעם לא עשיתם, תתחילו עם המדרגות, זה משהו שיש בבית, אפשר לעשות קומה, אפשר לעשות 5 קומות. זה משהו מאוד שמרגיש בטוח. מדרגות, התחושה של הפסגה היא בכל אימון, כל אימון מחדש. אתה מגיע למעלה, זה שם. לפסגה המופלאה בלילה הסתווי והנעים הזה בעזריאלי הגיעו כ-700 אנשים, והמהיר מכולם הפעם היה טריאטלט שחר סגיב, שעשה את זה בקצת יותר מ-7 דקות, כשהוא משאיר מאחוריו את דן אלתרמן, וגם את רון דרמון שהשתתף במשחקים האולימפיים בריו. היה חוויה נדירה, וגם זה שזה בלילה פעם ראשונה, לראות את כל תל אביב בחושך, זה דברים כאלה. שווה לטפל. שווה מאוד, את כל ה-54 קומות. זו תחרות מגניבה, זו תחרות מרננת, תחרות שונה. הטיפוס במדרגות, יש פה משהו, יש פה משהו שהוא מרכיב גם פסיכולוגי, גם מנטלי. בזמן הטיפוס לא ממש חשבתי על זה, אבל איך שמסיימים, הנוף מדהים. תשמע, אני בגיל שאני מחפש קצת חוויות שונות מלבד הטריאטלון הרגיל שאני עושה, יש לי את הרוטינה הקבועה שלי לפני תחרויות. כאן זה משהו שלא רגילים אליו, לא ידעתי למה לצפות, לא ידעתי איך להתכונן לזה. אז זה מחזיר קצת את החיים לתחרות, וזה כיף.